אחלה, על הכיפאק. אז תודה, קרנית. אני אגיד שבאמת אנחנו בדקה ה-90 החלטנו להגיש לקש"פ בעצמנו, וזה פשוט גרם לי לחשוב שאנחנו יכולים גם לעזור לרשויות המקומיות, ואני תכף ארחיב, אז זה לגמרי התנדבותי מצדנו. אני תכף ארחיב על זה, אני רוצה להציג לכם ככה בשבע דקות את האגף שאני מנהלת, ואת הנושא הזה של הנמלה, ממש על קצה המזלג, למי שלא מכיר. אז אני דוקטור גל זגרון, אני מנהלת את אגף מזיקים והדברה. רגע, אני אצא מתצוגת מגיש שתוכלו לראות. אני מנהלת את אגף מזיקים והדברה במשרד להגנת הסביבה, ואני מומחית בריאות ציבור וטרינרית בגישה של בריאות אחת, שזה אומר שזו גישה שאומרת שאנחנו לא יכולים לדאוג לבריאות של האדם בלי לדאוג לבריאות של בעלי החיים ובלי לדאוג לבריאות של הסביבה. ואנחנו נדבר היום ככה בקצרה על הכל קורה הזה של קש"פ, תראו אם זה רלוונטי לכם ואם זה משהו שאפשר להתקדם איתו, אנחנו נשמח לסייע. אז אגף מזיקים והדברה במשרד להגנת הסביבה מתעסק בשלושה נושאים, בשלושה תחומים. אחד זה ניטור ובקרה של מזיקים שמפיצים מחלות, שזה בעיקר יתושים. בעצם במקור היינו היחידה האנטי-מלארית במשרד הבריאות, וזה עבר כשמשרד להגנת הסביבה קם, אז זה עבר אליו, ולפני כן זה גם היה תחת המנדט הבריטי. היום לשמחתנו אין מלאריה, אבל כן יש קדחת מערב הנילוס, וכן יש פוטנציאל למחלות אחרות שיתושים יכולים להעביר, ופרטיות יכולות להעביר. ואת זה אנחנו עושים כניטור שוטף, אנחנו עושים, הצוות שלנו עושה אלפי ניטורים בשנה, ומטריע לרשויות, אז מי מכם שמכיר ויודע. זה נושא אחד שאנחנו מטפלים בו. הנושא השני זה אנחנו רושמים את התכשירי הדברה התברואיים, יש לנו ועדה שמתכנסת פה באגף פעם בחודש, ועדה בין משרדית, ואנחנו מחליטים איזה תכשירים לרשום ואיך. תכשירי הדברה התברואיים זה התכשירים שאנחנו משתמשים בסביבת הבית, ולטובת האדם, לא בחקלאות. והתחום השלישי שאנחנו מתעסקים בו באגף, זה רישוי של מדבירים. אנחנו בעצם אלה שמוציאים את הרישיונות הדברה למדבירים, ועושים את הפיקוח עליהם, ועושים את הבחינות שלהם, והיום גם מאשרים את ההכשרות שלהם. אז אלה שלושת התחומים שאנחנו מתעסקים, אנחנו עושים את כל זה בשביל לשמור על בריאות הציבור, ולשמור על בריאות הסביבה, בעצם בריאות אחת. אני מוסיפה תמיד את השער הזה, כי הוא שער נורא נורא יפה, על הטרמית הפורמוזי שגילינו באזור פתח תקווה, שנודע לנו ומצאנו וכן הלאה, כי נכון שטרמיטים לא מעבירים מחלות, ואנחנו לא אחראים על מזיקים ברמה הזאת, אבל כן מדובר על מין פולש, וזה קצת כמו בנושא של הנמלה, שלמרות שזה לא הייעוד המקורי של של האגף שלנו, אנחנו כן עוסקים בו, כי אנחנו במשרד להגנת הסביבה, ומטריד אותנו הנושא של מינים פולשים, והאיום שלהם על מגוון ביולוגי. אז בקצרה לנמלת האש הקטנה, כל המינים שהם מינים פולשים, גורמים לאובדן המגוון הביולוגי באשר הם, כי כל מין פולש הוא מין שמזיק לסביבה בראש ובראשונה. עכשיו, יש מינים פולשים שגם יזיקו לחקלאות, ויש מינים פולשים שגם יזיקו לבריאות. נמלת האש הקטנה, למשל, היא גם מזיקה לבריאות, כי מה היא עושה? איך היא מזיקה לבריאות? היא עוקצת. והיא עוקצת אגב לא רק אותנו, היא עוקצת גם בעלי חיים, היא גורמת לבעלי חיים לעיוורון, לחיות מחמד, לבקר. אבל הדבר העיקרי שהיא עושה זה שהיא מחסלת את כל הבעלי חיים שבסביבה שלה, את הפרוקי רגליים, היא יכולה לחסל גם זוחלים, ולכן בראש ובראשונה איום סביבתי. אז כמו שאמרתי, מינים פולשים יכולים לפגוע, תמיד פוגעים בסביבה, חלקם יפגעו בחקלאות, חלק בכלכלה. למשל, הטרמיט שפלש לאזור פתח תקווה, הוא פוגע כלכלית, כי הוא יכול להפיל בתים, כי הוא פוגע בעץ, או לפגוע ברכוש, או בריאות וכן הלאה. ומיעוט קטן פוגע בבריאות האדם, שאלה המינים שבעיקר מטרידים אותנו, אבל כמו שאמרתי, לא רק. אז נמלת אש הקטנה פלשה בשנת כנראה 2005, כנראה לקיבוץ אפיקים באזור הכינרת, והיא התפשטה ללא מפריע לצערנו במשך הרבה שנים, והיום אנחנו כבר במצב שהיא מפושטת בכל הארץ. אני רוצה להראות לכם אותה פה בסרטון, תראו שכמה שהיא קטנה, היא נראית לגמרי חסרת, לא מזיקה, בוא נגיד ככה, אבל כי היא ממש מזרית, רוב האנשים לא רואים אותה, בהתחלה הם נעקצים והם לא מבינים מה זה, לוקח להם זמן עד שבכלל שמים לב מה זה. אז היא ממש ממש קטנה, אני רוצה להראות לכם את זה פה בסרטון, אם אתם יכולים לראות, זה הנעל שלי.
תתעלמו רגע מהסאונד, ואפשר לראות כמה לא רואים, זה קליפה של, של נו, גרעין, תכף תראו את הנמלה, הנה היא חוצה פה, הנה היא, רגע, אתם רואים אותה, איזה קטנה היא, קטנה, קטנה, קטנה וג'ינג'ית. והיא הולכת נורא נורא לאט. תראו למשל איך הכביש עובר מהר, היא הולכת נורא לאט, זה נמלה ששום דבר לא מפריע לה, היא דרום אמריקאית, שום דבר לא גורם לה להאיט את ההליכה שלה, הולכת נורא לאט, היא נורא נורא קטנה, ולכן גם ההתפשטות שלה היא לא התפשטות קרקעית, אנחנו בעיקר מפיצים אותה כי אנחנו מעבירים צמחים, והיא נמצאת בתוך האדמה של הצמחים, בתוך השתילים. אומרים, יש פה עוד... אם אפשר לראות יותר טוב, לא משנה, אני אראה לכם עוד איזה. אז בעיקר, כמו שאמרתי, אנחנו מפיצים אותה בעזרת המשתלות, ואנחנו עושים באגף הרבה מאוד ניטור למשתלות, אבל זה לא מספיק, כי נורא קשה להיפטר מנה במשתלות, וזה מה שקורה, שאנחנו פשוט נתקעים איתה, והיא ממשיכה להיות מופצת, ולכן נורא חשוב במרחב הציבורי לבדוק את השתילים לפני ששותלים אותם. אנחנו ראינו לא מעט מקרים שרשות מקומית מצד אחת מדבירה את הנמלה, מצד שני מגדלת אותה במשתלה ומביאה אותה לשטחים הציבוריים. הנה, אתם רואים אותה קטנה, ונראית חסרת משמעות, אך יש לה משמעות גדולה. איך אנחנו מנטרים אותה, כי נורא קשה לראות אותה, אז אנחנו שמים פתיונות עם חמת בוטנים, זה לצערי, תראו, הסנדלר הולך יחף, זה הציץ אצלי בגינה. שמים את הבמבה, ואפשר לראות תוך חצי שעה שהן מגיעות אליה, אתם רואים אותן, הן קטנות ואדומות, ואם יש לכם איזשהו ספק, אפשר להתייעץ, ואנחנו יכולים לתת לכם זיהוי. עוד דוגמה לניטור, זה בעיריית ראשון לציון, עם מקלות, עם חמת בוטנים, שמים את זה בגינה הציבורית, מפזרים בכל מיני נקודות, ורואים פה האדום שמצטבר פה למטה, זה, זו נמלת האש הקטנה. הניטור מאוד מאוד חשוב, כי ככה אנחנו יודעים גם לעקוב אם היא נעלמה, כי אם היא נעלמה, אנחנו לא נראה את זה בעין, אנחנו נרגיש כאילו היא נעלמה, אבל יכול להיות שהיא עדיין נמצאת, כי השלב הזה שהיא עוקץ אותנו, זה שלב שהיא כבר נמצאת במיליונים, אבל היא יכולה להיות גם באלפים, ואנחנו לא נחוש בה, ולכן נורא חשוב לנטר ולהדביר עד שנפטרים ממנה. לאחרונה יצאו רופאים בשיבה ומזהירים שהנמלה היא גם מסכנת חיים, יש אנשים שאלרגיים להקיצה שלה ויכולים לעשות שוק אנפילקטי ולמות. אוקיי, אז זה היה ממש בקצרה, ועכשיו אני רוצה לדבר איתכם על הקשה. אז ככה, קרן שטחים פתוחים זו קרן של רשות המקרקעי ישראל, שיושבים בה גם נציגים מהמשרד שלנו, זה קרן שמטרתה בעצם לתמוך בשימור ובפיתוח של שטחים פתוחים לתועלת האדם, אוקיי? בהקשר גם סביבתי, אני רשמתי את הדגשים האלה, אז אני רוצה להגיד לכם, אוקיי? גם בהקשר כאילו של סביבתי, של לשמור על, על השטחים הפתוחים מפני פגיעות אקולוגיות, כי זה אנחנו עושים נהדר, והנגשה ותועלת לציבור. כשבעצם זה מאז יצא המתוק, כי התקציב לקרן מגיע מהכנסות שרשות מנהל מקרקעי ישראל משיגים מבנייה על שטחים פתוחים. Okay? אז חלק מההכנסות הולך גם לשימור כאלה שלא בנו עליהם עדיין. אז זו הקרן, זו לא קרן של המשרד, זו קרן כאמור שיש לנו נציג מהמשרד שיושב בה, אבל שהיא רשות מקרקעי ישראל, ואני, כמנהלת אגף מזיקים והדברה במשרד, החלטתי השנה לעשות משהו שלא עשינו קודם, וזה להגיש בקשה לקרן שטחים פתוחים, לתמיכה בכל קורא לנמלת, בתוכנית פעולה לנמלת האש הקטנה. אנחנו רוצים לעשות פעולות ניטור והדברה נרחבות, בעיקר בשטחים של שמורות וגנים לאומיים, במקומות כאלה שבאמת גם הם רגישים אקולוגית, ואנחנו רוצים לשמור עליהם. ובגלל שיש עלויות מאוד גבוהות גם לניטור וגם להדברה, אנחנו רוצים לנסות לעשות ככה תוכנית שהיא קצת יותר סדורה. עכשיו אני אגיד שכשחשבתי על זה, באמת חשבתי על זה ככה קצת בדקה ה-90, חשבתי על זה משתי סיבות. אחד,
אנחנו כמשרד, המשרד להגנת הסביבה, יכולים להגיש 15 בקשות. רשויות מקומיות יכולות לנו להגיש רק אחד, ולא מצינו את 15 בקשות שלנו, אז אני יכולה להגיש, זה אחד. שתיים, השנה יש הרבה מאוד כסף בקרן לשטחים פתוחים. בדרך כלל, בשנים רגילות יש משהו כמו 60-70 מיליון, השנה יש 300 מיליון. מה שמעלה את הסיכוי להצליח, כמובן, אם מציגים פרויקט שעומד במטרות הקרן, שצריך שם להכניס גם דברי הסבר, גם את הפרויקט עצמו, גם חוות דעת אקולוגית, ואנחנו, כחלק מזה שאנחנו עושים את זה בעצמנו, לטובת השטחים שכרגע מטרידים אותנו, שהם לא שטחים, פחות שטחים של רשויות מקומיות, ובאמת יותר שמורות טבע, כי בסוף האחריות אגב לטיפול במפגעי מזיקים ברשויות המקומיות, זה מוטל על הרשות המקומית מבחינת סמכות. אז אני אגיד שחשבתי שאם אני כבר הולכת ועושה את העבודה הזאת וכותבת את כל מה שצריך לכתוב ומכינה את החוות דעת אקולוגית, אני רוצה גם להציע לרשויות מקומיות שאולי מעוניינות לעשות את זה גם, ועומדים בתנאים. מה התנאים? אחד, שלא הגשתם משהו אחר, אוקיי? כי מותר לכל רשות מקומית להגיש בקשה אחת. אז שלא הגשתם למשהו אחר, שאין לכם איזשהו פרויקט קודם שאתם תקועים איתו, כי צריך לנצל לפחות 50% מהתקציב של פרויקט קודם, לפני שמבקשים פרויקט חדש. אם זה באותו תחום, יש שם שלושה תחומים, יש שם ביצוע, סקר ועוד משהו, רגע בואו נפתח את זה ביחד. גל, עבור איזה מהסעיפים אתם מגישים, המשרד? הנושא הזה זה נושא של ביצוע. אוקיי, עושים ביצוע, זה גם הסכום המקסימלי שאפשר לבקש, זה גם הכי גבוה שם, זה 6 מיליון, והביצוע זה, הכוונה היא לעשות ניטור והדברה, שזה שונה קצת מהתפיסה של הקרן, כי אנחנו לא עושים פה פיתוח, ולא צריך פה טבע, ולא צריך פה גושים, ולא צריך פה זה, אבל כן, כן צריך שהשטחים האלה יהיו או שטחים פתוחים, או שטחים שיש להם ייעוד ירוק, אז זה יכול להיות פארקים בתוך העיר, אם הייעוד שלהם הוא ייעוד ירוק. אז כאמור, אם לא הגשתם עדיין לקרן, ואין לכם פרויקטים פתוחים שלא ניצלתם לפחות 50% מהם, ואנחנו לא מדברים על שטחי איו"ש, אני גם לא ידעתי את זה, אני גיליתי את זה משאלה של קרנית, אז יש אפשרות להגיש בקשה, אפשר להגיש בקשות עד השלישי לנובמבר, אוקיי? ואם יש מישהו ממכם שעומד בתנאים האלה ורוצה לעשות את זה, אנחנו נעזור לו, אוקיי? פשוט כי, לא כי זה שלנו, פשוט כי זה חשוב לנו, אנחנו נעזור לו עם הנושא הזה של הנמלה, איך להגיש את התוכנית, מה לבקש, ונקווה שאתם תצליחו, כמו שנקווה שאנחנו נצליח גם, אני לא יודעת אם אני אקבל תקציב לזה, אבל אני מקווה שכן, כי זה נופל בתוך המטרות של הקרן, הקרן מופיע שם גם הנושא של המינים הפולשים, וללא ספק יש פה גם תועלת לציבור, כי הציבור נעקץ, יש הרבה מאוד, אני בטוחה שמי שמתעסק בתברואה ובהדברה יודע שיש הרבה מאוד שטחים שאנשים לא יכולים לשבת על הדשא, או לשבת בחוץ, כי הם נעקצים. גם חקלאים אגב סובלים מזה בתוך חממות וכן הלאה, ולכן הנושא הזה של הניטור והדברה הוא מאוד מאוד, מאוד רלוונטי לשני הדברים, גם לשימור האקולוגי וגם לתועלת האדם, אבל זה כן שונה ממה שבדרך כלל עושים שם בקרן, שזה יותר דברים שקשורים להנגשות ולפיתוח גל, הרבה רשויות כבר מגישות כל מיני. השאלה, יש מצב שבו נגיד יישובים יכולים להגיש? אבל מה זה יישוב? כיישוב כחלק מהמועצה? נראה לי שלא. לא, נגיד אם יש עמותה או איזושהי התאגדות כזאת ואחרת בתוך יישוב. אני אומרת שוב, אני לא מומחית לקרן שטחים פתוחים, אבל רגע, בוא נסתכל, לדעתי זה רק יכול להיות גוף סטטוטורי, כל קורא שטחים. גל, זה משהו שאת יכולה מקסימום לבדוק אותו ולהגיש לנו את התשובה, לתת לנו את התשובה יותר מאוחר היום. כן, אני רוצה אבל שגם כן תראו את האתר, הנה אני משתפת לכם אותו. אתם עושים כל קורא שטחים פתוחים, למי שלא מכיר, אתם רואים ברשות מקרקעי ישראל, כל קורא, ויש לכם פה, הבקשה הוארכה, זה עד השלישי ל-11, יש לכם פה את כל הטפסים שצריך למלא, ואת כל הדברים שאפשר לעשות, כאמור לדעתי זה רק... זה רק רשויות סטטוטוריות, אז אני לא חושבת שיישוב, אבל אפשר פשוט להיכנס ולהסתכל.
אז אנחנו נשמח אם מישהו באמת לא מיצה השנה את הבקשות שלו לקרן, אז אנחנו נשמח לנסות לסייע. יש לנו גם יועצת, לא שלנו אגב, היא של רט"ג, אבל גם רט"ג בעניין הזה ביחד איתנו, רשות הטבע והגנים, שהם גם הסכימו להקצות שעות שלה לרשות שרוצה לעשות את זה, היא תשב איתכם ותכתוב את זה איתכם. גל, אפשר לשאול שאלה? כן, בטח. אני באמת סקפטית עד כמה יש רשויות שלא מגישים משהו לקרן שטחים פתוחים באיזשהו מהסעיפים, אז נראה לי, אם זה המצב ויש איזושהי התנגדות, אנחנו בבעיה רצינית, ואני חושבת שאין, אני לא יודעת, אנחנו לפחות מתמודדים עם נמלת האש כבר שנתיים ברצף, בקושי מאוד מאוד גדול, הגשנו גם למזיקים תבואים שעדיין אין תשובה לגבי זה. נכון, אנחנו מתעכבים כי נתנו השלמות. כל פעם שמדברים משהו על נמלת האש, אנחנו קופצים ישר על כל מציאה, כי אנחנו באמת בהתמודדות מאוד מאוד קשה עם זה. השאלה אם יש מקום בכלל לשקול, לראות אפשרות, אם זה לא אולי מאותם פרקים, אנחנו כן היינו, אם זה רק על הפרק של הביצוע, ואנחנו הגשנו על פרק של תכנון או של סקר בקרן שטחים פתוחים, השאלה אם יש מקום בכלל לדון על זה? כן, כן, תבדקו. כי אם הגשתם על תכנון ועל סקר, אז זה לא מתנגש. ואם הגשתם על ביצוע, אפשר לבקש סקר, זה כסף יותר קטן, זה 400 אלף, אבל אפשר לבקש סקר ולעשות רק מיפוי, נגיד, רק את הניטור לממן. ואני אגיד שבאמת נכון, היה לנו כל קורא מזיקים, והקדשנו 5 מיליון לטובת הנושא לרשויות מקומיות, ואני שמחה שהגשתם, כי לא הרבה הגישו. לא קיבלנו הרבה הגשות על הנמלה, קיבלנו מזיקים אחרים, אבל אנחנו בערך יושבים כל שעה כדי לראות אם יש כבר תשובות, כי אנחנו אני ממש מתנצלת, אנחנו פשוט נתנו צ'אנס לכמה הרשויות שהגישו דברים חלקיים, לא, אני לא רוצה פשוט שאנשים יפספסו את ההזדמנות, אני מרגישה שלא מיציתי את הכל קורה הזה. אז חבל לי שכסף יחזור, נכון? אז פשוט אפשרנו למי שהגיש משהו חלקי לגבי הסקר שמה של המפרסמים, לעשות השלמה, נראה אם זה יעזור, או שזה לא יעזור, ואנחנו אבל בכל מקרה זה מיועד לעונה הבאה, אז הכסף כאילו, זה לא ברור שזה מיועד לעונה הבאה. לא, אני רציתי את העונה הזאת, אבל תשמעי, אנחנו כבר בסוף ספטמבר, אז כמו שזה נראה, זה יהיה כבר לעונה הבאה. מבחינת המזיקים, את יודעת, תכף העונה שלהם נגמרת. הנמלה נכנסת, אגב, לפעילות חורף. אז עוד שאלה לגבי הקשאפ, אבל כמו שתמר אמרה, כן, אני מתחילה להבין שרוב הרשויות כבר הגישו לקשאפ, אז תראו על איזה סעיף הגשתם, וגם כאלה שלא הגישו, הם תקועות פשוט עם פרויקטים קודמים שלא מיצו. יש עוד בעיה, זה הנושא של הלוחות זמנים הקצרים. זאת אומרת, יש לנו יום כיפור, סוכות, 3 בנובמבר זה מחר בבוקר. כן, כן, אני יודעת, אני גם נמצאת בבעיה הזאת, אבל כמו שאמרתי, בגלל שאני כבר עושה את זה לעצמי, אנחנו נעזור לכם עם זה, זה רק עניין של להחליט איפה רוצים ואם זה עומד בתנאים. גל, אמרת שאתם מגיש, המשרד מגיש עבור 15 פרויקטים, נכון? בשמורות. לכל גוף ארצי, איזה פרויקטים אתם מגישים? לכל גוף ארצי יש אפשרות להגיש 15 בקשות. אני לא יודעת להגיד לך איזה בקשות נוספות מוגשות פה. אבל בתחומים אחרים, גם לא, אני מדברת על המשרד, אמרת שמורות, אני רוצה לדעת אם בשטח, נגיד, של מועצה אזורית אמר, אם יש שמורות שנכללות שמה בתוך מה שאתם מגישים כרגע. לא, אנחנו הולכים להגיש סביב כל האזור שהתחילה בו, שזה אזור הכנרת והירדן. זה יהיה המיקוד שלנו. השנה, נראה מה יהיה הלאה. גל, כן. מדברת נעמה מאיגוד ערים יהודה, שאלה, לא, אני רק רוצה, זה הכסף הוא מקרן שטחים פתוחים, נכון? אז טוב, אז יהודה ושומרון לא בלופ. נכון. טוב, אז שיהיה יום טוב. תודה. אני גם גיליתי את זה, כמו שאמרתי, משאלה של קרנית. אני לא מומחית בזה, אני לא ישבתי בקרן הזאת אי פעם, כן. גל, יש שאלה בצ'אט, איך יוצרים קשר עם אותה יועצת של רט"ג? אז אני אחבר ביניכם. אני יודעת מה, בוא נרשום פשוט את הטלפון. את תרשמי לי אותה וכל מי שנרשם, את תרשמי ואנחנו נעשה אולי, קודם כל המפגש מוקלט ויעלה לאתר משם, אז נוכל לרשום את הפרטים של השמה. רגע, בבקשה לשים על השתק.
המפגש מוקלט ואנחנו נשים, נעלה אותו לאתר, ואז אם תוכלי תרשמי איזה שמה, או שמי שירצה ייצור קשר איתך או איתי וניתן לו באופן פרטני, תראי מה נוח לה. זהו, הייתה לי אולי עוד זהרה, אבל קטעו פה את המחשבה שלי. כן, מישהו רושם לי אם אני יכולה לענות על שאלות כאן, מה זה על שאלות כאן? כן, יש לך בצ'אט, עוד שאלה שהייתה בצ'אט, האם אפשר, רגע, אני אצלך מהשאלה הקטנה, אורטל שואלת איך יוצרים קשר עם גל, אז אני גם שם אתן את הפרטים של גל, את המייל שלך ואת הפרטים, ועוד שאלה שאני שואלת בצ'אט, האם אפשר במוסדות חינוך, חצרות בית ספר, וגנים? אז עם הקשאפ זה רק לשטחים פתוחים, או שטחים שיש להם ייעוד ירוק, שזה הפארקים. יש לכם עוד שאלות בצ'אט? מה שיש בצ'אט ענינו. רשמתי לכם גם את האתר של משם, שבו יהיה המפגש מוקלט, ואת המצגת שלך גל, אם תוכלי להעביר לי, אז אנחנו... נעשה, נעלה גם. שואלים פה לגבי היועצת של רט"ג, האם זה בחינם, בכסף, בתשלום, מי משלם עליה? אנחנו נשלם עליה. אז זאת אומרת שהיא נותנת את השירות עבור הרשויות בחינם. נכון. בסדר. עוד שאלות נשאלות? אפשר לשאול גם ככה? בוודאי, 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 אתם פשוט לא שואלים ואתם... אז לגבי... אז רגע, לפני שאתה שואל, יש פה עוד שאלה, אם הגישו לכל קורא, אם הגישו לקרן שטחים פתוחים סביב טבע 2020, קיבלו תמיכת התחייבות, אבל לא בוצע סקר, האם אפשר להגיש גם לקרן שטחים פתוחים? אז... רגע, סביב טבע, לא קרן שטחים פתוחים. אז זהו, שזה גם וגם. חן, תעלה רגע, תפתח את המצלמה, את המיקרופון, תשאל רגע בכל בדיוק למה התכוונת, כי זה גם קרן שטחים פתוחים וגם סביב טבע. מי ששאל אותי, תשאל רגע פה אם אתה יכול. סביב טבע. כל קורא סביב טבע 2020, אז אפשר להגיד גם לשטחים פתוחים? כן, זה לא קשור, סביב טבע זה כל קורא שלנו, לא קשור. של המשרד, של תמר. כן, כן, לא קשור לשטחים פתוחים. כמו שאמרתי, שטחים פתוחים זה של רשות מקרקעי ישראל. אוקיי, עכשיו מי ביקש לשאול כאן בכל? אני, היועצת היא בעצם, היא מלווה אותנו כאן בכל התהליך, או שהיא רק אומרת לנו מה נכון ומה לא נכון לעשות? אנחנו נתחיל בקודם כל לעזור לכם להגיש בקשה, למי ששוב יכול, כן? ואז נראה הלאה, אם תקבלו תשובה חיובית לבקשה, אנחנו נמשיך לסייע, יש לנו גם כן אינטרס לקדם את זה. אני לא יודעת פשוט ספציפית לגבי ומה הגודל, נפח ההתקשרות שלה, אז אני לא רוצה להתחייב עליה, אבל לפחות לנושא הזה של ההגשה היא תסייע. Okay. בוא נגדיר את זה ככה, המשרד מאוד רוצה שמי שיכול להגיש, או רשאי להגיש, שיגיש. ולכן מגל, תתקנית אם אני טועה, הבנתי מגל שגל תעשה את פירב המאמצים לסייע לרשות שתעמוד בהגשה ותגיש, ושתוכל לקבל את הכסף. אז אם מישהו מתקשה באופן כזה או אחר, פשוט תיצרו קשר או עם גל או איתי, ואני לא יודעת לסייע, אבל אני יכולה לחבר אתכם למי שאמור לסייע לכם, וגל תסייע גם בחיבורים, כי אנחנו רוצים שתגישו ותקבלו את הכספים, כי אחרת הכספים האלה, וזו הסיבה שזה כל כך בלוחות זמנים מאוד קצרים, זה חייב להיגמר עד סוף השנה. אחרת הכספים האלה חוזרים לאוצר. לא, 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 זה לא נכון לגבי קשאפ. לא? אוקיי. לא. אני לא מכירה את המנגנון שלהם, אבל אני לא חושבת, זה לא קשור, זה קרן. פשוט השנה גם יש הרבה כסף, אז אני גם פשוט מאמינה, שאם נכניס את הנושא של הנמלה והם ישפטו אותו פעם אחת, יהיה יותר קל לבקשות האחרות. אז אם זה ככה, יש אפשרות עליה לבקש דחייה נוספת מהשלישי לנובמבר, שזה ממש אותו? זה לא, שוב, זה לא שלי, אז אני לא יכולה... לא, אבל מי הנציג שלכם בקרן? יש לנו פה נציגה באשכול, אבל אני לא מאמינה שהם ידחו מעבר. אני הגשתי בקשה, לא נענו לה. כן. הם דחו עד השלישי לזה, זה היה אמור להיות עד ה-22, דחו עד השלישי, לא מאמינה שהם ייתנו מעבר לזה, אבל גם יהיו עוד שנים, וגם
אני מאמינה שכאילו בעזרתנו תעמדו בלוח זמנים, זה רק יהיה ככה, אני כן אגיד שזה כן יהיה, צריך לבחור באמת מקום שעומד בתנאים, וכן צריך להציע איזשהו סוג של מאצ'ינג, שהמאצ'ינג יכול להיות, זה חלק מהשיפוט, והמאצ'ינג יכול להיות כבר דברים שכבר נעשים בתחום הזה של ההדברה והניתור, אוקיי? שתור נעזור לכם, כל מי שיכול, כן. הסיוע של המשרד, שלך בעצם, הוא יהיה רק בנושא הזה של טיפול במזיקים בהדברה, או שכאילו... כן. אוקיי. זה אגף שלי, אני מגדילה ראש פה בדבר הזה. אותו דבר גם לגבי הסיוע שלה עם מירתג, בעצם. כן, כן, שיפרי סביב הנושא הזה, סביב נמלת האש. הבנתי, אז כאילו אם אני רוצה בעצם לעשות במשהו אחר, אז אני לא אקבל כאילו את העזרה שאתם מציעים. נכון. הבנתי, אוקיי. מה זה משהו אחר? רגע, מה זה משהו אחר? אנחנו רוצים לעשות... רגע, שנייה, דור, דבר, מה זה משהו אחר? אנחנו רוצים לעשות... אולי לא הבנתי את הכל קורה, אני עוד צריך לעבור על הסעיפים שלו, אבל אנחנו רוצים לעשות בחוף הים. אפשר חופי ים. אז אנחנו רוצים לעשות סקרי עומק בים, דברים כאלה, דברים שלא נעשו אף פעם פה בנתניה, אז זה הכיוון שלנו. אגב, דור, אם זה, שנייה, יואל, דור, אם זה רק סקר, הם הולכים לבקש רק סקר, אז יכול להיות שהם יכולים לבקש גם על ביצוע. כן, בסדר, משהו... כאילו תסתכלו, אם אתם לא מבקשים על הסעיף של הביצוע, יכול להיות שאפשר, זה מה שאני הבנתי, שזה בעצם כאילו שלושה תחומים, התכנון, הביצוע והסקר. על הכיפק, תודה. לא, תראה אם פרד מהמשרד, אולי אם יש משהו שאתה מתקשה, אולי פרד יכול לסייע לך. לא בכתיבה של הכל קורה, אבל אולי בדברים. אוקיי, אני אשאל את עירית אם מכירה, אם תוכל לעזור, כאשר בינינו. אוקיי. יואל, רצית לשאול משהו? כן, גם לשאול, גם קודם, רציתי יותר להגיד משהו. אחד, אם הבאתי נכון, הכל קורה גם מדבר על פיתוח ושיקום של שטחים פתוחים. עצמם, לא? בעיקר מדבר על זה. כן. ודבר נוסף, ככל שאני זוכר בהקשר של דור, דווקא צריך להסתכל שם ולבדוק, אני זוכר שיש הסתייגות לגבי הנושא של שטחי ים, שזה לא נכלל דווקא. אני חושבת שזה כן, אבל שוב, צריך להסתכל. לדעתי זה, אני ראיתי את זה שזה שם. אוקיי. טוב, אז אם אין עוד שאלות, שיהיה לנו המון בהצלחה. גל, תודה. אנחנו נעלה את המפגש ונרשום גם את המייל ואת הפרטים שלך. בשמחה, ושתהיה לנו שנה בריאה. שנה טובה. שנה טובה לכולם. שנה טובה.